אני הייתי ילדה שחייתי בתוך מוות. אני ראיתי מוות מסביבי, כל איפה שרק הסתכלתי. יכולתי לראות דברים שילד בן שש לא צריך לראות. הגעתי לשם, הסתכלתי מסביבי, כלבים נופחים עם נאצים, עם רובים. שם היו נאצים שהעיפו ילדים לגובה ועם הכתות, עם הרובים שלהם, ניפצו להם את הראשים. תינוקים לקחו בכוח את הילדים מהאימהות, ניפצו להם את הראש. פתאום שומעים בגרמנית צווילינגראוס, צווילינגראוס, צווילינגראוס. זאת אומרת, תאומים החוצה. וכשהנאצי הזה עבר עם הכלב הגדול הזה, אז היא אמרה, הנה התאומות שלי, והוא לקח אותנו מולי כזה. עמדו שם כמה קצינים, אססים, והיה אחד שהיה בולט, שהיה לו כפפות לבנות, זה היה מנגלה. לקח אותנו ישר לקצין הזה עם הכפפות הלבנות. הוא אומר, הנה, הבאתי לך משהו מיוחד למנגלה. הוא לקח אותנו עם אמא, סגר אותנו בכלוב מעץ. קראו לזה בלוק קרנטינה של מנגלה. מנגלה סגר 200 ילדים בצריף מעץ. דרך אגב, הצריף הזה היה מיועד ל-28 סוסים, והוא הכיל 200 אנשים. דבר ראשון שאני ראיתי כשנכנסתי למעבדה הזאת, שנדהמתי לראות את זה, קיר, היה קיר, כמו על איזה לוח, היה שם כל הצבעים האפשריים של עיניים, ככה הסתכלו על העיניים האלה. הסתכלו והסתכלו והסתכלו, עד שכבר לא יכולתי לשאת את המבט של העיניים האלה, והם פשוט היכו בי, ונחתתי על הרצפה בעילפון. שכבתי על המשטח האבן הזה, וטפטפו לי חומר לעיניים. הוא רצה לשנות את הצבע העיניים שלנו, של החום, לכחול. עכשיו, אני לא ידעתי את זה אז, אבל עכשיו אני יודעת, כבר לפני 10 שנים אני יודעת את זה, שהוא לקח פה ושם, באושוויץ, אנשים ילדו תינוקות. ילדו. ואז מה הוא עשה? ובדרך כלל לתינוקות יש עיניים כחולות. ילד שנולד, בדרך כלל, לוקח, הוציא את החומר, את הנוזל של העיניים של התינוק, וטפטף לי לתוך העיניים, כדי שהצבע שלי ישתנה מחום לכחול. צעדתי במצעד החיים עם ראש מורם, וניצחתי את מנגלה, וניצחתי את היטלר, וניצחתי את כל הנאצים שבעולם. אני פה, חיה וקיימת וגאה, ואני נמצאת על גג העולם.